צופים יקרים, שלום. הייתי רוצה לשוחח איתכם היום על המצווה הפופולרית ביותר בתורה, המוכרת ביותר, המפורסמת ביותר, ואהבת לרעך כמוך. איזה מצווה, בן אדם לחברו, ואהבת לרעך כמוך. אבל אני הייתי רוצה היום להראות לכם שזה לא כל כך פשוט. מצווה שהיא נראית כל כך פשוטה, ניכנס לבתי ספר, ואהבת לרעך כמוך, זה ביטוי, זה מצווה שהיא כביכול כללית, בן אדם לחברו, קל ליישם אותה. למה לא? הייתי רוצה קצת להקשות. קודם כל, שאלה מאוד פשוטה. ואהבת לרעך כמוך. אלוקים מצווה אותנו, תאהב את החבר שלך כמו שאתה אוהב את עצמך. האם אנחנו יודעים מי האדם אוהב הכי הרבה בעולם? ננסה לחשוב לרגע ונגיע למסקנה מאוד פשוטה. האדם אוהב את עצמו. אין מה לעשות. לפעמים בהרצאה אני מציג את הדברים לפני הקהל, ואדם קם ואומר, לא, אני לא אוהב הכי הרבה את עצמי. אני אוהב את הילדים שלי יותר ממני. יש כאלה שהולכים שלב קדימה ואומרים, אני אוהב את אשתי יותר ממני. זה נכון. למה אדם אוהב את אשתו מאוד? וטוב שזה כך. למה אישה אוהבת את בעלה? ולמה אבא אוהב את הילדים שלו? בגלל שזה חלק ממנו. זה האני הרחב. לכן, אדם שאוהב את עצמו, לפעמים הוא מרגיש שהוא אוהב את הילדים יותר, כי אפילו הוא מרגיש בהם את עצמו יותר. אשתו, אישה לאיש, זכו שכינה ביניהם, הם אחד. אז בטח, עד הרבה, זה צריך להגיע לשלב כזה. עד כדי כך שמסופר על רבי אריה לוין. רבי אריה לוין היה רב גדול בירושלים, שבא, הגיע פעם לרופא עם אשתו, ואומר לרופא, כבוד הרופא, הרגל של אשתי כואבת לנו. כך היה איש אמת. כך הוא הרגיש. כי זה חלק ממנו. נו, אז בוודאי שהוא גם אוהב אותה. ואת הילדים אותו דבר. שלילדים רואים הרבה אבות שנמצאים בבתי חולים לצערנו הרב, ליד ילדיהם, באמת מרגישים את הכאב. ילד זה חלק ממך. אז נחזור. ואהבת לרעך כמוך. כמוך? איך אדם יכול לאהוב מישהו? כמו שהוא אוהב את עצמו, הרי האדם באופן טבעי, אינסטינקטיבי, אוהב את עצמו הכי הרבה. ואלוקים שברא אותנו, וברא אותנו עם הטבע הזה, איך או מדוע מבקש מאיתנו לאהוב את החברים שלנו, כמו שאנחנו אוהבים את עצמנו. הרי אהבת עצמי היא אהבה החזקה ביותר. ואני אוסיף ואקשה. לא רק שאהבה שלנו, כל אחד לעצמו, היא אהבה חזקה ביותר, גם התורה, גם חכמים קבעו את זה בהלכה. ואני אסביר. אדם הולך במדבר. הולך במדבר. בקבוק מים עם חבר ביחד, כל אחד הביא לעצמו בקבוק מים, יוצאים למדבר למסע של 7-8 שעות. החבר צמא מאוד, שתה בשעה שעתיים הראשונות, גמר את הבקבוק. אני, ניקח את הדוגמה, מחזיק בבקבוק. בקבוק שלם נשאר. הסתבכנו בדרך, מגיעים לשעה מסוימת, מסתכלים על השעון, עושים ככה. אנחנו בטוחים. אם אנחנו עכשיו, בשעות שנותר עד לסיום הצעדה, לסיום המסלול, 5-6 שעות. אם כל אחד מאיתנו ישתה רק חצי מהבקבוק, נשאר כרגע בקבוק אחד עם מים, לא נוכל לשרוד. שנינו לא נעבור שעות. את המדבר, לא נסיים את המסלול בחיים. לעומת זאת, אם אני או הוא ישתו את כל הבקבוק, נורמלי, אנחנו נצליח לשרוד. מה זה אנחנו? אותו אחד ששתה יצליח לשרוד את המסלול. הגמרא אומרת, חכמים קבעו בהלכה, למי לתת את המים? אני מחזיק בבקבוק מים, האם לתת לחבר אולי ולאבד את החיים שלי חס וחלילה? אומרים חכמים, חייך קודמים. החיים שלך הם החיים הטובים ביותר. הטובים לא רק לדאוג, אתה צריך לדאוג קודם כל לחיים שלך. אלוקים נתן לך מתנה חיים. מה, אתה יכול לזלזל בזה? אתה יכול לאבד אותם? לך יש את החובה קודם כל לדאוג לך. זה לא אגואיזם, זה לא אגואיסטיות. צריך להיזהר מלהיות אגואיסט ולחשוב על עצמו. אבל לדאוג כשהברירה היא או לדאוג לעצמך או למישהו אחר, ואם אתה לא דואג לעצמך, אתה מאבד את החיים שלך? חכמים אומרים, אתה לא
נותן את הבקבוק לחבר, אתה שותה בעצמך. זאת אומרת, לאהבת החיים היא אהבה חשובה ביותר. הגמרא מספרת, הלל הזקן, מגדולי התנאים, כל יום בצהריים, מגיע אחד בצהריים, אחד וחצי, אחרי השיעור שלו לתלמידים, היה יוצא החוצה. הולך הביתה, ממהר. התלמידים אומרים, יש לנו שאלה לשיעור, אמרת ככה, אנחנו רוצים להבין. יש לי אורח בבית, אני צריך לתת לו לאכול, לתת לו מקום, לישון קצת, לא יכול. אני לא יכול עכשיו להישאר איתכם, אני צריך ללכת לאורח. עוד יום, יום, יומיים, שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים. אחרי חודשיים, אחד מהתלמידים, עם כל הכבוד לרב, שואל את הרב, כבוד הרב, כל יום אתה מסיים את השיעור באחד וחצי, אתה אומר שיש לך אורח בבית, תסביר בבקשה, יש פה תלמידים, אולי שהאורח הזה או שיבוא בזמן אחר, או ש... מה, כל יום יש לך אורח? אמר להם הלל הזקן, אתם יודעים מי זה האורח הזה? אני בעצמי. אלוקים נתן לי גוף. אני חייב להאכיל אותו. אני צריך לתת לו את המנוחה הנכונה, הראויה. אנשים לפעמים מזלזלים, ואולי מרגישים במידה מסוימת שמטפלים בעצמם, אולי איזה משהו אגואיסטי, באמת צריך מאוד להיזהר לו לעבור את הקו, שאני דואג לעצמי יותר מאחרים, או... לוקח מאחרים בשביל עצמי, ולא דואג לאחרים. צריך להיזהר. אבל אהבת עצמי, זה אהבה החשובה, הגדולה ביותר. וכמו שאמרתי עכשיו, המחויבת ביותר. אנחנו חייבים באהבה הזאת, לאהוב את עצמנו הכי הרבה. אז שוב פעם נציג את השאלה, ואהבת לרעך כמוך, כמה שזה נשמע פשוט. תאהב, כן, תאהב את הסביבה שלך שדבר חיובי, אבל איך אפשר לקיים את המצווה הזאת? לאהוב את החבר כמו שאני אוהב את עצמי? עוד שאלה אולי בעברית, התורה הרי נכתבה בלשון ובסגנון מדויק ביותר. אם אנחנו רוצים להגיד ואהבת לרעך כמוך בעברית תקינה, אנחנו צריכים להגיד ואהבת את רעך כמוך, כמו כבד את אביך ואת אמך. לא אומרים כבד לאביך ולאמך. אז שוב פעם, ואהבת לרעך כמוך. למה לרעך? ואהבת את רעך כמוך. ואם נציג את השאלה המרכזית שהצגתי בפניכם, ואהבת כמוך, איך אני יכול לאהוב כמו שאני אוהב את עצמי, מישהו אחר. את השאלה הזאת, מוריי ורבותיי, צופים יקרים, את השאלה הזאת כבר שאלו הראשונים. הרמב״ם רבי משה בן מימון, הרמב״ן רבי משה בן נחמן, ועוד ראשונים רבים בתקופה ההיא. על הביאור, על הפירוש, הפירוש שהם כתבו על התורה, בויקרא פרשת קדושים, על הפסוק ואהבת לך כמוך, הקשו את הקושייה שהקשיתי בפניכם. וכי אדם יכול לאהוב אהבה כזאת את החבר כמו שהוא אוהב את עצמו? הרי אהבת עצמו היא מעל הכל. והרמב״ם, רבי משה בן מימון, שכתב את ספרי יד החזקה, כתב בספרו, האמת היא, התחיל את דבריו על ידי עוד קושייה מסוימת. אני שואל אתכם גם כן את השאלה הזאת, שאלה פשוטה. ואהבת לרעך כמוך, תאהב את החבר כמו שאתה אוהב את עצמך. באיזה צורה לאהוב? בלב? זאת מצווה בלב? תאהב אותו בלב? אני הייתי אומר, אם יש מצווה לאהוב את החבר כמו שאני אוהב את עצמי, הייתי אומר, כל בוקר אתה הולך למאפייה, אתה הולך לחנות, קונה לחמניה ולבן, לחמניה ושקית חלב, אתה צריך לקנות לכל החברים שבסביבה, ללכת אליהם הביתה לדפוק. שלום, אנחנו חברים, אני אוהב אותך כמו שאני אוהב את עצמי. הנה, קניתי לך מה שקניתי לי. האם זה יש בזה היגיון בכלל? בכזאת מצווה? על אף שיכול להיות שזה זה מה שכתוב במצווה? על אף שאין בה היגיון. לכן רבי משה בן מימון מסביר את ההלכה למעשה של מצוות ואהבת לך כמוך, ואומר, איך אתה יכול לאהוב את החבר כמו שאתה אוהב את עצמך? יש לי תשובה בשבילך. כל מה שהחבר שלך כל מה שאתה מצפה שיעשו לך, תעשה לחבר שלך. זאת אומרת, כמו שהצגתי בפניכם קודם, אף אחד לא מצפה שמישהו יבוא אליו בשעות הבוקר וידפוק בדלת אצלו בבית ויגיד לו, אני אוהב אותך, אני מכבד אותך, אני קניתי לך את מה שאני קניתי לעצמי. ומי שמצפה לזה, עדיף שילך לבדוק את עצמו אצל רופא. אף אחד לא מצפה למשהו שהוא לא הגיוני. יש את המערכת ההגיונית שיש בעולם? אני מצפה שיעשו לי משהו מסוים? אדם בחברה נמצא, וכל אדם יש לו את הציפיות הנורמליות מהחברה הסובבת אותו. כל מה שאתה מצפה, תעשה גם לחבר. ולכן לא לחינם, באמת יש חובה שאדם יבין את העולם, יטפח את עצמו,
לא עוד פעם, לא ברמות של אגואיזם, שהוא באמת מפריע לאחרים, אבל כשאדם יבין את העולם, הוא ידע גם מה לתרום לאחרים. נתאר לעצמנו ילד שלא יודע מה זה ממתקים. לא יודע מה זה ממתקים. יש לו שקית עם ממתקים ביד, וילדים מתקרקרים סביבו ואומרים, תן לי, ייקח את השקית עם ממתקים ויזרוק להשפע. מה פתאום שאני אתן לו? אולי זה לא טעים, אולי זה לא טוב. אם ילד ידע שממתק זה דבר טוב, הוא יוכל לעצמו שוב ברמות ובמידה ובמינון המתאים. אבל הוא ידע לתת למישהו אחר. הוא יראה ילדים סביבו, יגידו לו, אני רוצה, ייתן. הוא ידע שדבר טוב לתת. ואהבת לך כמוך, אומר הרמב״ם, תאהב את החבר כמו שאתה אוהב את עצמך, בצורה, באיזה צורה? בצורה חיובית. שכל מה שאתה מצפה שיעשו לך, תעשה גם כן לחבר שלך. הגמרא מספרת במסכת שבת. גוי רצה לבוא להתגייר. בעקבות ההיסטוריה של עם ישראל, הרבה גויים נכנסו תחת כנפי השכינה. אחד מהגויים האלה, קצת חכם ומתוחכם, נכנס אצל שמאי הזקן, דפק אצלו בחדרו, שלום, האם אתה יכול ללמד אותי את כל התורה? אני רוצה ללמוד את התורה בשביל להתגייר. תלמד אותי בבקשה את כל התורה על רגל אחת. על רגל אחת, שמאי הזקן אומר לו, נתאר לעצמנו, סטודנט באוניברסיטה שהתחיל ללמוד רפואה, ביום הראשון של הלימודים הוא עולה לקומה החמישית, פרופסור לניתוחי לב, דופק אצלו בדלת, אומר לו, פרופסור, אתה יכול ללמד אותי בבקשה את כל הרפואה, את כל מחלקת הלב, בעל רגל אחת? מה הפרופסור הזה יגיד לו? בבקשה, אתה רואה את המעלית? תחזור בבקשה ללמטה, בעוד חמש שנים, חמש, עשר, שבע שנים, תבוא אליי. אפילו יצחק, ילגלג עליו, ככה שמאי הזקן אמר לו אותו גוי, מה, אתה צוחק ממני? דחף אותו, מספר את הגמרא, דחף אותו באמת הבניין. תלך, אין לך מה לעשות אצלי. אותו גוי הלך להילל. הילל הזקן היה יותר רך. אמר לו, אתה רוצה לשמוע את כל התורה? אני אגיד לך, על רגל אחת. כל מה ששנוי עליך, אל תעשה לחבר שלך. ואידך, זיל גמור. ואת ההמשך, תוכל ללמוד לבד כבר. על רגל אחת. מה ששנוי עליך, אל תעשה לחבר שלך. מה הכוונה? מסבירים המפרשים, ואהבת לרחה כמוך. תאהב את החבר שלך. איך? וכאן מגיע מפרשנות התלמוד, יש כאלה שמפרשים שזה באמת רק בחלק השלילי. לא כמו מה שהזכרנו קודם דברי הרמב״ם, שתעשה משהו חיובי, שנתינה מה שהיית מצפה שיעשו לך, אלא בחלק השלילי. מה ששנוי עליך, אל תעשה לחבר שלך. אתה לא רוצה שיעשו לך דברים רעים, שלא יזיקו לך, שלא ידברו עליך רע, שלא ידברו עליך מאחורי הגב. מי לא רוצה שלא ידברו עליו מאחורי הגב? שידברו עליך דברים טובים. תעשה את הכל. מה ששנוי עליך, אל תעשה לחברך. אבל כמו שאמרתי, הרמב״ם לא מקבל את ההסבר הזה בגלל שאנחנו רואים את זה רק בחלק השלילי ולא בחלק החיובי. והתורה מצווה אותנו ציווי חיובי, ואהבת לרעך כמוך. לא משאירים את זה בחלק השלילי. אל תעשה רע לחבר כמו שאתה לא רוצה שיעשו לך רע. כי זה רק חלק שלילי. זה לא משהו פוזיטיבי, מעשי. לכן הרמב״ם מסביר את ההסבר הזה בצורה חיובית. אבל למה באמת הלל הזקן השתמש דווקא בחלק השלילי, מה ששנוי עליך? מסבירים המפרשים שהלל רצה שיתחיל את התהליך בחלק החיובי, בחלק השלילי, ויגיע לחלק החיובי. זאת אומרת, בהתחלה, מה ששנוי עליך, אל תעשה לחבר שלך. תתחיל ללמוד את החבר, ללמוד את הצרכים שלך ושל החבר, ואז כשתדע טוב טוב מה ששנוי לך ולא תעשה לחבר, זאת אומרת שאתה תלמד אותו טוב, תוכל גם את החלק החיובי, את ואהבת לך כמוך, גם תוכל לעשות בשביל החבר, כדברי הרמב״ם, רבי משה בן מימון, שהסביר לנו, נתנו הבנה עמוקה, והסבר נפלא למצווה הזאת של אהבת לך כמוך. אבל הייתי רוצה להציג בפניכם עוד הסבר, שמביא רבי משה בן נחמן הרמב״ן, בפרשת קדושים, בפירושו לתורה. הוא גם כמקשה את הקושייה, את השאלה שהקשיתי בפניכם, בתחילת ההרצאה, ואהבת לך כמוך, איך אני יכול לאהוב מישהו כמו שאני אוהב את עצמי? הרי את עצמי אני אוהב הכי הרבה. ואלוקים שמצווה אותנו ציווי, הוא ברא אותנו, את הטבע שלנו. הוא ברא את הטבע הזאת של הרצון לחיות. דרך רב הרצון של הלחיות ושל אהבת החיים של כל אחד ואחד מאיתנו, היא נצרכת לשרוד בחיים. אדם חס וחלילה נמצא בקשיים לפעמים, במשברים. היצר לחיות הוא היצר החזק ביותר של אהבת עצמי. בשביל שאני אוכל לשרוד, ניקח 60 שנה אחורה את ימי השואה הקשים שעברו על העם היהודי, וראו אנשים שבאמת גם מסירות נפש עצומה לדברים שביהדות, אבל גם כן עצם היצר על לשרוד בחיים, וברוך השם חלקם הקימו משפחות אחרי השואה, והצליחו
לשרוד, לשרוד ולהקים מחדש את הכל. אבל רק בגלל היצר החיים הזה, שיש לאדם מאהבת עצמו, הוא אוהב את החיים שלו. ניגש לדברי הרמב"ן, רבי משה בן נחמן. אומר הרמב"ן, ולמעשה הוא מקדים הקדמה קלה בשביל להבין את המצווה הזאת של ואהבת לרעך כמוך. אומר הרמב"ן, למה יש קנאה בעולם? למה אנשים מקנאים? האדם הולך ברחוב, רואה את החבר שלו, איזה רכב יפה, איזה זה, איך הוא הצליח בזה. מקנא, למה לי אין? ננסה לעשות לעצמנו איזושהי מחשבה. מתי מתחיל להיווצר קנאה? זאת אומרת, יש דברים הרי מסוימים שאדם הולך ברחוב ורואה את החבר שלו שיש לו, שיש לחבר, והוא לא יקנא בו. מה גורם לי לקנות במישהו? לכל אדם לקנות בחברו. הדבר שגורם, אומר הרמב"ן, ודבר הגיוני ביותר ושכלי, ברגע שמישהו עוקף אותי, עבר אותי, אז אני מתחיל לקנא בו. אדם הולך ברחוב ורואה ילד קטן עם שקית של ממתקים. הוא לא יקנא בו, הוא אוהב קצת ממתקים, יכול להיות גם המבוגרים שבינינו יש להם משהו קטן בתוכם שאוהב את הממתקים. אבל הוא לא יקנא בילד, בוודאי לא קנאה כללית. הוא לא הגיע לרמה שלי, הוא לא מבין מה שאני מבין. גם מי שנמצא איתי באותו גיל, ברמת גיל, אבל הוא לא עקף אותי, אף פעם אני לא אקנא בו. הקנאה מתחילה תמיד כשמישהו עוקף. הוא עקף אותי? למה אני לא הצלחתי? למה אני לא עברתי את המבחן שהוא הצליח בכזה קלות? לכן הזכרתי קודם, מתחילת הדברים, כשהאבא אוהב מאוד את הילד שלו, מורה אוהב מאוד את התלמיד שלו, לכן מורה לא מקנה בתלמיד. הורה לא מקנה בבן שלו. נתאר לעצמנו, ילד נכנס לביתה עם תעודה, הכל 100, הכל אחד. האבא מקנה? אפילו שאבא בעצמו כשהיה ילד לא היה לו ציונים כאלה טובים. האבא יקנה? לא. מה הוא יעשה מיד? יתפוך לעצמו לשכם. זה אני. הבן הוא חלק ממני. למה הוא מצליח? כי אני אבא שלו. המורה ייכנס לכיתה, מנהל בית הספר, מנהל, המנהל יתחיל לשאול שאלות וכל התלמידים יודעים מצוין. המורה יושב בצד, מסתכל על התלמידים, מה הוא יגיד? הוא יקנה בהם שהם יודעים טוב? מה הוא יגיד מיד? זה אני. אני. אני לימדתי אותם כראוי. לכן הם יודעים. הקנאה מתחילה כשמישהו עוקף אותי וזה לא אני. כי אני בעצמי, אדם לא מקנה בעצמו, וכמו שאמרנו, הוא לא מקנה לא בתלמיד שלו ולא בבן שלו, כי הוא מרגיש שזה חלק ממנו. זה חלק מההצלחה שלו. ההצלחה שלו, כשמצליחים האנשים הכי קרובים אליו, שהוא מרגיש שהם חלק ממנו. אומר הרמב"ן, אם נלמד את מצוות ואהבת לרעך כמוך נכון, מכאן תוסר הקנאה בין בני האדם. דהיינו. כשיש קנאה זה כשאני מרגיש, הוא לא כמוני. הוא לא חלק ממני. ההצלחה שלו זה לא הצלחה שלי, זה הצלחה אחרת. אם זה הצלחה אחרת, אז אני מקנה. הוא עבר אותי, הוא עקף אותי. אבל אם אדם ירגיש, מה הוא כשהוא מצליח יכול להפריע לי? לא רק שלפעמים הצלחה של מישהו אחר בשבילי זה היה כישלון. כל אדם יש לו עולם בפני עצמו. כל אדם הנתונים שלו, העולם שלו בנוי מכל כך הרבה, מפסיפס שונה לחלוטין. אין אדם בעולם שאפשר להתאים אותו לאדם אחר. בכל, אפילו אפשר לקרב אותו, אפילו אחים בינם לבין עצמם. הסיטואציה, איפה גדלת, מי היו המורים שלך, מה הכישרון שלך, מה החברה שאתה גדל בה, המזג אוויר שאתה נמצא בו. כל פרט ופרט בחיים שלנו יכולים להשפיע על המהלך של החיים שלנו, על ההצלחה שלנו. וגם לא תמיד מה שלנו זה טוב, לשני זה יכול להיות רע וכן להפך. לכן כשאדם מרגיש כמוך, יכול להרגיש בהצלחה של החבר, הצלחה שלי, מכאן, כמו שאומר הרמב"ן, תוסר הקנאה בין בני האדם. איך אנחנו רוצים? הרי הקנאה אוכלת את, אוכלת את, את, את האנושות כמעט. אדם עושה כל כך הרבה דברים קשים, רעים, כעס, כתוצאה מהקנאה. זה כמעט מן המידות הבסיסיות שעושות את החברה. בעבודה, במשפחה, דווקא במעגלים הקרובים אלינו, כמה שיותר ננסה לחבר את האנשים לכמוך, אלינו. זה חלק מההצלחה שלנו, הצלחה של הסביבה, של החברים הקרובים, זה הצלחה שלי, תפרגן לו. מה זה לפרגון? פרגון, שורש והמילה פרגון, זה לא מילה בעברית, זה בא דווקא מיידיש. פרגינן, לסבול, תסבול, כביכול, שים עליך את ההצלחה שלו, זה חלק מההצלחה שלך. כי מה הקשר בין ההצלחה שלו, מה מפריע להצלחה שלו, שגם אתה תצליח. נתאר לעצמנו שנגר משובח
מייצר, בונה, שולחנות ומוצרי עץ משובחים ביותר. מעבר לכביש יש קונדיטור, מאפייה, יש שם אופה מיוחד במינו. האופה הזה יעבור את הכביש עם איזה עוגה יפהפייה שהוא הכין, טעימה ויפה. ויעבור לצד השני של הנגר ויראה לו. האם הנגר יקנה בו? לפעמים יכול להיקנה בו בעצם ההצלחה שלו. אבל יקנה בו בעצם המוצר שהוא עשה? לא. אני עושה שולחנות יפים, אני לא יכול, אני בכלל, זה לא התחום שלי לאפות. אם אתה אופה יפה, אני באמת שמח בשבילך. תבוא אליי למשרד שלי, לאולם התצוגה, תראה איזה דברים יפים אני בונה. כל אחד צריך להגיש, אני בונה את החיים שלי. החיים שלי עם הסיטואציה, עם הנתונים שלי, עם הפסיפס המיוחד שהחיים שלי בנויים. מה קשר החבר שלי, הידיד שלי, הסביבה שלי? כשהם מצליחים, זה יכול להיות גם ההצלחה שלי. אני אשמח בהצלחתם, הם ישמחו בהצלחה שלי, זה הדדי. זוהי לפי הרמב"ן מצוות ואהבת לרעך כמוך. היום בהרצאה שלנו הצלחנו ביחד ללמוד על המצווה החשובה, המיוחדת והמאוד חיובית בין בני האדם, ואהבת לרעך כמוך. למדנו דברי הרמב"ם שאומר שכל מה שאתה מצפה שיעשו לך, תעשה לחבר ותוכל לקיים את מצוות ואהבת לרעך כמוך כראוי. כמו כן למדנו דברי הרמב"ן, רבי משה בן נחמן, שהסביר לנו שואהבת לרעך כמוך זה להוריד את הקנאה. תחשוב שזה אתה, בעצמך אתה מקנה, בילד שלך אתה מקנה, בתלמיד שאתה מקנה, תלמיד שלך אתה מקנה, גם לא, כי אתה מרגיש שזה חלק מההצלחה שלך. תנסה להרגיש שגם החבר שלך, גם מי שבסביבה שלך שהוא מצליח, זה לא פוגם בהצלחה שלך. אדרבה, זה הצלחה של כולם. לכולנו יהיה חיים טובים יותר, חברה טובה יותר, והצלחה רבה. תודה לכם על הצפייה, והמשך צפייה מהנה ומועילה.